עכשיו חזרה לדברים המקוממים שאומר בסוף השבוע ראש ממשלת פולין, פושעים פולנים סייעו לנאצים כמו פושעים יהודים. השר אורי אריאל, יושב ראש האיחוד הלאומי, איתנו, שלום לך. שלום, ערב טוב, אמיר. השר אריאל, הדברים הבלתי נסבלים האלה שאומר ראש הממשלה הפולני מביאים אותך לא רק לגינוי, אלא גם למעשה. אתה עוצר את המשלחת של בנות השירות הלאומי, המערך שאתה אחראי עליו, משלחת שהייתה אמורה לטוס בחודש הבא לסיור בפולין. כן, תכננו להוציא משלחת ראשונה של השירות הלאומי לפולין, יוזמה של שר שלום ג'רבי המנכ״ל. אני הנחיתי אותו לעצור את היוזמה הזאת בגלל דברי הבלע של ראש ממשלת פולין עם הכחשת שואה קשה ביותר שחלילה וחס תהפוך להיות דוגמה למדינות נוספות. אני חושב שלא מספיק הדיבורים, לא מספיק הגינויים, צריך לעשות גם דברים באופן מידתי, באופן אחראי, ולכן הוריתי לדחות. לא ביטלנו, אנחנו מקווים שראש הממשלה נתניהו יצליח לשכנע את הפולנים לשנות את הכיוון, ולכן דחינו בשלב זה. ואני חושב שזה נכון יהיה שהממשלה תנקוט בעוד פעולות שמבטאות מורת רוח משמעותית, ולא רק בדיבורים אלא גם במעשים. אבל אם אנחנו בוחנים פעולות דומות, למשל שר החינוך נפתלי בנט מחליט לפי שעה לא לעצור את משלחות התלמידים שיוצאות מישראל לפולין. נכון, אני חושב שהוא יכול וכדאי שיבחון את זה שנית. עוד פעם, אני מדבר על דחייה כרגע. מי שכמובן כבר יתארגן, שילם, ייצא, אבל אפשר לדחות דברים שהם לטווחים של חודשיים, שלושה, והדחייה הזאת תביע בהחלט כעס על הדברים הללו שנאמרו, ומידך שהדברים יסתדרו, אפשר לחזור, אפשר לשנות. צריך שהדברים שלנו יקבלו ביטוי משמעותי, אחרת כנראה לא נצליח לשנות את הכיוון הפולני. השר אריאל, מאשימים את ממשלת ישראל, אנחנו שומעים, צריך לומר, את הטיעונים האלה בעיקר מהצד השמאלי של המפה הפוליטית, על כך שאנחנו עוצמים עין מול התהליכים האלה שמתרחשים בכמה מדינות באירופה. יש המפלגות ימין שנוח לנו אולי להשלים עם התפיסה שלהם ביחס לזרים, ביחס למוסלמים באירופה, אבל בעניין העמדות הנאו-נאציות שלהן אנחנו עוצמים עין לא מעט. אני לא מקבל את ההאשמות האלה, ואני דוחה אותם מכל וכל. אנחנו כיהודים מצווים על יחס אמיתי ונכון לאלמנה, ליתום ולגר, ולכל בן אדם באשר הוא בן אדם. ואנחנו צריכים לבחון את הדברים באופן מפוקח מצד אחד, אבל גם באופן יהודי. במקום שבו יש התנהגות גזענית, אנחנו צריכים להיזהר ולא להתחבר באופן אוטומטי, אלא לבחון את הדברים עד הסוף. אני חושב שממשלת ישראל נוהגת באחריות, okay, ובוחנת בכל מקום, אם זה באוסטריה או במקומות אחרים, ומתנהגת ומתקדמת בזהירות רבה, לאט לאט, אחרי שהיא מנסה לבחון את הדברים מקרוב. טוב, אני רוצה לסיום משהו אחר לגמרי. אתה גם שר החקלאות כמובן, ואנחנו רגע לפני פורים. פירות טריים במשלוחי המנות, זאת ההצעה שלך, נכון? כן, אני חושב ש כדאי לנו הפעם במשלוח המנות שנשלח איש לרעהו בחברות, נכניס הפעם גם איזשהו פרי. משהו טרי, משהו בריא, זול, משנה את הצורה, נותן הרבה צבע, ולא פחות מזה עוזר לחקלאות ולחקלאים. כולנו, אני מקווה, באמת ננהג כך ונשלח הרבה משלוחי מנות עם הרבה אוקיי. פירות. יפה, רעיון נפלא, אימצנו אותו. השר אורי אריאל, תודה רבה לך. פורים תודה שמח. תודה רבה.